שלום חברים, הטיפ היומי להצלחה בחיים בעסקים. יש משפט שאני תמיד לוקח איתי של גרנט קרדון: You cannot fail if you refuse to quit. ומה זה אומר? אתה לא יכול להיכשל אם אתה מסרב להרים ידיים, אם אתה מסרב להיכנע. לכן אני אומר לכם, תמיד יש קשיים, והקשיים באים כדי להוכיח לכם את היכולות שלכם. אין דרך קלה ואין קיצורי דרך בדרך להצלחה. אין דרך לעשות הרבה כסף בלי לעבוד קשה. תזכרו את המשפט: You cannot fail if you refuse to quit. אז תסמכו על צחי ושיהיה לכם יום מקסים, ואל תשכחו, פשוט תהיו מאושרים. שלום חברים, הטיפ היומי להצלחה בחיים בעסקים. יש משפט שאני תמיד לוקח איתי של גרנט קרדון: